אז ספרייט קולייט אמורה לבדוק התנגשות של ספרייט מסוים עם שכבות אחרות. פה אני בודק אם זה השחקן, אז אני אומר כן, אם הוא מתנגש עם השכבה הזאת ברמה מלבינית, לא מרמת הבקסלים. מה הכוונה? לא בודק חיתוך של בקסלים, וזה שימושי בו נגיד יותר כשאני מדבר על דופן. אני לא בודק בדיוק אם יש מגע מדויק, אני רוצה ממש אפילו לפעמים אני מגיע עם מרחק שהוא דיסטנס מסוים. עכשיו אני משתמש בשיטה הזאת של P-OR, כי אני יכול להוסיף כל מיני תנאים אחר כך מתחתיו. אוקיי, לדוגמה, אני יכול כבר מעכשיו להוסיף תנאי, אני לא רוצה שיעלה למעלה, או אני לא רוצה שיצא מהמסך בצד שמאל ומלמעלה. אז מה אני בודק? MB, לא. אנחנו מפעילים אותה אחרי זימון הפעולה input, כי פעולה input מבצעת את המוב, אבל עדיין לפני הדרופ, עדיין זה לא מעדכן את המסך. אז אני בודק אם יש לך קולייט, אז מה שאני עושה, אני אעשה cancel למוב, ואז הוא עומד במקומו. אם אני עשה קדימה, ובדקתי והוא עושה את הקולייט עם השכבה, אז אני עושה cancel מוב, ואז מחזיר אותו לקודמותו. מתחת לאינפוט אני בודק F Sprite Collides Sprite Player, אני שואל, פה אני מפעיל בתוך הגיים קנבאס, מפעיל את הפעולה Sprite Collides. אחרי האינפוט, האינפוט ביצע את התזוזה בזיכרון, נכון? את התנועה ביצע בזיכרון. אני שואל, אחרי שביצענו input, האם יש התנגשות של הספרייט פלייר? אוקיי? אם יש התנגשות, אז תעשה cancel move. זוכרים מה זה cancel move? או מחזיר אותו. הפעולה ספרייט קולייט היא יכולה לקבל כל מיני ספרייטים. אחת הדוגמאות זה ספרייט פלייר, אוקיי? וגם אפשר אחרים, נכון? כדי לזהות איזה ספרייט ולטבל את הבדיקות בהתאם, אז אני שואל, אם ההפניה ספרייט ובדיוק העצם ספרייט פלייר, זה השאלה. פה בדקנו אם יש לי גלישה מצד שמאלי של המסך או מלמעלה. שמים לב, הנה התנגשות עדיין קיימת בשכבה, וגם למעלה הוא לא נותן לי. שימו לב שאני פה, הנה לוחץ למעלה, שמים את הלב ללחיצה, וגם שמאלה הוא לא נותן לי. בדיוק מגיע ל-0-0. מורידים את התמונה של הספרייט, שאמרנו בדיסקטופ, פותחים בבנד.נט. עכשיו פה אני רוצה למחוק את הרקע, בוחר את המאג'יק וונד, מסמן את הירוק כאן. אם אני רואה שהוא חותך חלק מהתמונה, אז אני מוריד פה בטולרנס. שמתם לב, אז הוא מוריד לי קצת, בוא נעלה עוד קצת. מוחק, מסמן ומוחק. לא צריך למחוק את הכל מה שאתם רוצים, בדיוק תבחרו את המפלצת שאתם רוצים. לדוגמה נבחר בזה הצהוב, נמחק את הרקע אם זה קטן אתם יכולים להגדיל. אחרי שניקינו את הרקע סביב התמונות, הספרייטים שאני רוצה, אתה חייב לנקות. שומרים. שנייה.
בגלל שגזרנו את זה באופן שמתחלק, הרוחב מתחלק ב3 והגובה מתחלק ב4, שימו לב החלוקה בדיוק כמו שרוצים. אז נקרא לו ספרייט. התמונה קודם מעתיקים או ש... יש לך את התמונה? אבל קודם מעתיקים את התמונה אולי לימית. הולכים לגיים דיזיין ועושים create sprite, בוחרים את תמונה, מחלקים אותה כך שרואים את התמונות טוב. אז החלפנו את כל התכונות של ספרייט בלייר בהרשאות שלהם בפרוטקטד, כדי במחלקה היורשת ספרייט רנדום מושן תהיה לנו גישה לתכונות האלו ולפעולות גם שהיו פרייבט. זאת מחלקה שתהיה בדיוק כמו מחלקה ספרייט בלייר. מה שמתווסף לה זה האופציה לבחור כיוון רנדומלי ולשנות את הכיוון כל פסק זמן מסוים, כל פרק זמן מסוים. אנחנו נוסיף, אז הוספנו תכונה רנדום סטטי, ופה עושים את הרנדום לארבעה, יש לי 4 אפשרויות, נחזיר את הכיוון המתאים. הייתי יכול לעשות את הדיפולט כאן, אבל עדיף שתלמידים יראו את כל המספרים. את הדיפולט הוספתי כאן בגלל ה-return, הוא חייב return בכל מקרה. אז נצטרך ל-stop running ו-start running ל-thread. אז שינינו כך שהפעולה תחזיר לנו את המקש, כאילו הכיוון זה המקש שנלחץ, כדי להשתמש בפעולה react to key state, כך שכל פעם שתגריל לי פה כיוון אז אני אשלח לפעולה react כפרמטר מה שמחזירה לי שזה בדיוק מצב של מקש לחוץ, והיא תגיב בהתאם. לכן אז delay זה הזמן ההשהיה, אני מוסיף אותו לסם. שימו לב פה, אני שולח ל-react to key pressed את מה שמחזירה random direction, שזה canvas right pressed או left pressed,